היות והטבלה שהראינו עם הדברים של הרב סודרי, שיונתן התגלגל בנתניהו, אז נראה פה הטבלה יותר ברורה שעשינו לנושא בזמן. לפני שנראה טבלה מעניינת על נתניהו, נראה מה שכתוב בשמואל א' פרק כ' ג', פסוק ט"ז: ויקם יונתן בן שאול וילך אל דוד חרשה ויחזק את ידו באלוקים, ויאמר אליו: אל תירא, כי לא תמצאך יד שאול אבי, ואתה תמלוך על ישראל, ואנוכי יהיה לך למשנה. וגם שאול אבי ידע כן. כן, שאלה שמקשים, איך זה שיהיה כתוב בתנ"ך דבר שלא היה. כתוב: אתה תמלוך על ישראל ואנוכי יהיה לך למשנה, וזה לא קרה. אז אומר השם ישמואל, שנת הרפשעים דלת, השד וישב, במקום אחר אומר, עוד אומר: ונראה שלעתיד לבוא יבוא יהונתן בן שאול בגלגול של משיח בן יוסף, ויהיה משנה למלך דוד, ואז יתקיים מה שמר יהונתן דוד, ואני יהיה לך למשנה. עוד: לעתיד לבוא יהונתן בגלגול בן יוסף, ואז יתקיים מלך למשנה, כי הרי לא יתקיים אז, כמדומני, כך אמר השם ישמואל, שכך ראיתי בספרי אריזה, ונראה ששני המשכים יבואו לחלות את זרעו, זרע ישראל. השם ישמואל, פשט וישב שנת הרפשעים זרע. בכל זאת, מעניין. אם כן, על פי שהיינו את זה, כמו שנדע הרבה זמן אפשר להגיד, יש לנו גם הרצאה שלמה על הנושא הזה שאפשר לראות, גם ביוטיוב. אבל פה נעשה בקצרה, גם אם טבלה נוספת. אם כן, אז זה מה שמסענו מזמן, שחיפשנו את הפגישה הכי טובה בתורה של גלגול נתניהו, נתניהו, פגישה הכי טובה לבנימין, כמובן, וגלגול נתניהו, יונתן, יונתן, ובנימין, מה שבנימין ובן יוסף, כמובן שזה היה פשע. כן, זה מה שאנחנו רואים פה, זה מה שעשינו אז, והמשיח מופיע. וממשלה, ראש ממשלה, עוד המעניין ביותר, כמובן שזו פגישה הכי טובה, מתאימה למה שאמר השם ישמואל, שבעתיד ילנו את בן יוסף ונתן, וכשנראה, נתניהו. כל מה קוראים הטבלה של היום, כלומר של עכשיו, שעשינו? אם כן, פה רואים גם מה שמאוד מעניין, זה מה שאנחנו חיפשנו, ופעם אחת בתורה ראש ממשלה נתניהו, כמובן. ויחד עם זה גם בנך יוסף, בן יוסף, נקרא אפרים. ומעניין, כן, אז היינו לגבי הבחירות, וזה כשהבאנו את ההבטחה של הרבי לובביץ'ר, הרבי שאומר, אמר לו, שאם תנו את המטה לעתיד, כמו שאומר הזר, השם ישמואל, כמו שהצדיק בעל המזוזות אמר, מאוד מעניין. אז לכן חיפשנו את ראש הממשלה נתניהו, גם ליכוד כמובן, והשנה הזאת, תשע"ח, אמרנו הרבה פעמים, היות והמניין מבריאת האדם הראשון, שהוא השורש של משיח, כמובן, צריך למנות מזמנו אדם, אדם דוד משיח. ראשי כמובן מדברים על משיח, בן יוסף משיח, כן? בנימין, בכל זאת, מופיע שנה תשע"ח, מאוד מעניין. יחד עם זה, יש פה עוד נקודות מאוד מעניינות. דבר ראשון, רואים פה
ראש הממשלה פעם אחת לדעת לישראל שנבחר, כן, היו כאן על מה לדבר, משיח, גידור קצן, וכיוון שאני אשם, המשיח גם מופיע בן ישי, כן, מופיע פה בן ישי, כיוון, בן ישי בן דוד, זה יחזק את ישראל, את ישראל, זה יביא את הגאולה, כיוון, חיים, אבל כל זה תלוי ביסוד חשוב ביותר, שפה מופיעה המילה התשובה. התשובה, כן, שמירת השבת, יום השביעי שבת, דברים שהשטן עושה הכל לפגוע, כן, גאולה, קרובה לבוא. עוד אם היה אפשר, את איכשהו, לערער את נתניהו ולהגיד לו, אדוני, תראה כמה דברים מעניינים, רביעים, גבוהים, בקבלה, סודות, משה בן יוסף, נתניהו, ולא ספק טבלאות משמעותיות, לא צריך סטטיסטיקה, משה. דוקטור רוטנברג שעשה את הטבלה הזאת, טוען שיצא אותו מסטטיסטיקה, זה המחת בתורה, ראש הממשלה, וכמובן מינימליים, יוסף, משיח, והגבלות, ליכוד, ימין כמובן. כן, אם היה אפשר איכשהו להביא אותו לשמירת השבת, ביום השביעי, והתשובה, לעשות תשובה, אז היינו באים מיד לגאולה השלמה. הטבלות מעניינות, משמעתיות ביותר, וכפי שאמרנו, מתאימות למה שהשם שמואל, וגם אומר שכך גם בערים פה. בכל זאת, טבלות חשובות, אקטואלית מאוד, לימים אלה.